אתם יודעים איך אומרים, מי שלא יכול לסבול את החום של המטבח, שייכנס לקור של הסופר, ורצוי לזה של חצי חינם. זה שאני ככה חסר מנוחה זה רק יקר לי נורא. חיים כהן הוא שף מצליח שמככב כבר יותר מעשור בפריים טיים. זה בא עם אחריות, אבל גם לא מעט ניג'וסים כחלק מהמעמד. יש המון סלפי. וכן, רוצים גם מתכונים. ובעיקר, אין סיכוי שתלך לעשות קניות בלי שתגלה סביבך מזדנבים סקרנים. אנשים רוצים לראות מה אני עושה. אם אני קונה, הם קונים. מה אתה היית עושה עם זה? אז... כעת ברשת חצי חינם הפכו את חוויית הסופר השגרתית של השף לפרסומת החדשה שלהם. מאחורי האימפריה הזאת, מאחורי הדבר היפה הזה, עומד בן אדם, זקי, נפגשתי איתו והתחלנו לעלות זיכרונות משוק הכרמל. מסתבר שחיינו במקביל אחד ליד השני, וסבא שלי הייתה בסטה בשוק הכרמל, וזקי גם הייתה בסטה, והוא היה קצב בכלל גם כן, היה לו גם קצבייה. ופתאום מה שכולם ניסו לחבר אותי לחצי חינם וחצי חינם אותי לא הצליחו, בשיחה אחת זיכרונות על שוק הכרמל, כל היסטוריה. בסניף יש תמיד תחושה של יום, כמו בצוללת, אבל עכשיו אמצע הלילה. הצילומים החלו מאוחר מאוד, אחרי שסוגרים את הסניף לקהל, והימשכו עד אור הבוקר. והנה ככה אנחנו מגלים שבלילות, חיים כהן הופך בכלל לסוג של אייל שני של השומר. אדם וחווה, מי. הזכר קצת יותר בשרני, לכל האורך שלו פה. הנקבה יותר עדינה. העלים שלה יותר ארוכים, היא יותר זקופה. כמו בחיים, אתה יודע, הנקבה היא יותר זקופה ורזה, והזכר, הקרס שלו לא נפרדת ממנו. עזוב את השומר, תסתכל אותי, אתה רואה, זה הנקבה וזה הזכר, זה אותו דבר. עכשיו, לרגע השיא של הערב, השעה 4 לפנות בוקר, המצלמות מתמקמות ליד הפלפלים החריפים שמחכים כבר לדג של יום שישי כאילו בתמימות. פתאום כל אלה שעוקבים אחרי חיים בין המדפים מגלים פחות התלהבות לטעום. בדקת את המידת חריפות שלהם? לא בדקתי, זה... אני אוהב ספונטניות. אתה מכיר אותי. ספונטניות יש מחיר גם. נכון, נכון, אבל... יאללה. קח ביס קטן, ביס קטן, לא בלעות. אני נראה לך נתתי פעם ביס קטן למשהו? לא יודעת. אין דבר אחד שנתתי לו ביס קטן. ביס קטן שלי זה נשיקה, מה יש לה? נשיקה. לא, אני לא מתנשק עם פלפלים קטן. אתה מבין שזה וואן שוט? כן, לא, באמת, אם זה חריף זהו, הלכתי. זהו, אין לך טאלנט. עוד מעט השמש זורחת וצריך לצלם. אולי זה יהיה בטייק הראשון? בלי מים, בואו נעשה את זה, וואו. עוד צריך מים, תביאו מנה פלאפל. אני לא יודע אם יש לי פיפי או שורף לי בפה. לצערו, הבמאי לא מרוצה וחיים נאלץ לעשות טייק נוסף. טוב, אין ברירה, צריך לצלם את זה שוב. אני אומר בלי חזרה, אני אומר בוא נצלם חזרה. זה חריף. ואז רק עוד אחד אחרון, זה לא שחסרים לנו פלפלים חריפים. בוא נעשה את זה, יאללה, שורף לי הפה. בזכות המילה האחרונה, לשף עם הפה הסור. הדבר הזה שהכל שורף לך, אני לא רגיל לזה. שורף לי הפה, אני מנוזל. מי שרוצה לעשות קפלים, שידע שזה חריף.